שלום, אני פה נמצא בשער הצדק, הלכתי לבקר את עופר. עופר הלך אתמול להציל את מי שנפצע בפיגוע, והמחבל הארור ראה מישהו שבא להציל, וירה גם עליו, ופצע אותו בטיפול נמרץ. אנחנו לצערנו מכירים את ההתנהגות של הערבים בחברון, עוד מתרפת, עוד מלפני כן. ממש אכזריות שאין כדוגמתה. ולצערנו זה לא המקום היחידי, גם ביניהם לבין עצמם, אנחנו שומעים כל מה שהם רוצחים אחד את השני ויורים אחד על השני. הייתי שבת אחת בחברון, הייתי כל השבת יריות במשמעות מהחלק הערבי של חברון, יורים אחד על השני. גם כשהייתי בלוד אמרו לי אותו דבר, כל השבת יורים אחד על השני. אבל לא רק פה בלוד ובחברון, גם בלבנון, גם בסוריה. תרבות קלוקלת, תרבות קלוקלת, והתרבות הזאת גם זולגת אלינו. לפני כמה חודשים שרפו בצפת 19 אוטובוסים. למה? כי לא שילמו פרוטקשן. ושרפו גם בקיית שמונה וגם במקומות אחרים, והשבוע, לפני שבועיים שרפו שתי מכוניות אשפה. אין להם מקום בתוכנו. אל תיתן נחלתך לחרפה למשול בם גויים. הרצחנות הזאת היא לא מתאימה לנו, היא לא מתאימה לארץ ישראל. ארץ ישראל זה ארץ החיים, היא צריכה להביא לעולם אור וטוב ואהבה ושמחה. והגרוע מכל שנותנים לתרבות הזאת להיכנס לממשלה, שזה דבר נורא והיום. נותנים להם מקום לקבל החלטות ולהשפיע על תקציבים, על מיליארדים מהמיסים שלי ושלך. זה צריך לדעת שהרצחנים האלה אין להם מקום. ארץ אל תכסי דמם, הם צריכים להסתלק מפה. כל הרצחנים האלה מקומם לא פה, לא בארצות החיים, בוודאי לא בארץ ישראל. הלוואי נזכה לראות את הארץ שלנו שמקיאה את כל הרוצחים האלה מתוכה, אמן ואמן.